אוקיי, שלום וברכה. מתחיל את השיעור היום. היום שומעים פה מוזיקה גם כן מהצד. אז מי שישמע את זה ביוטיוב אחר כך, אז הוא ישמע את המוזיקה גם כן. כן, זה בסדר? אז אנחנו שמתחילים, לפני שנתחיל, קודם כל אני רוצה להגיד משהו. אני חושב שאני צריך להגיד את זה. כל דבר צריך להיות להגיד. אני היום עם העניין של האייפון. בציבור החרדי נלחמים נגד זה ממש בחרב החנית. הציבור יותר מודרני, דתי לאומי וחילוני, חילוני, אני לא מדבר, כי האנשים שלא קשורים לדעת, אז בכלל לא שייך. אבל האנשים שזה כן אומרים, בסדר, זה ככה, זה המציאות היום. זה ויכוח גדול. בציבור החרדי חושבים שמי שיש לו אייפון, בטוח שהוא יכול לעשות כל השטויות שלו בעולם. אני אומר להם, זה ממש לא ככה, אני מכיר כל מיני אנשים לא חרדים, והם יראי שמיים, יש להם אייפון, והם לא. אז זה כנראה שתלוי בהרבה דברים, תלוי בחינוך, תלוי בהכל, שהחרדי שהוא מלכתחילה מאוד סגור, שהוא נפתח, אז זה מאוד מסוכן באמת. אולי על זה נאמר גם כל הגדול מחברו יצרו גדול למענו. הציבור שהוא יותר פתוח, אז לא מזיק לו כל כך. אני לא היה לי כל הזמן, פה אשתי קנתה לי מתנה, לפני פחות משנה, ואני אמרתי, בכל מקרה פה הרבנים לא אוסרים, הרב לוי בעצמו יש לו את זה גם כן כנראה, ואמרתי בעצמי, בכל מקרה, כשאני באמריקה אני לא מחובר להם, אין לי את המציל מנחת, אז אין לי את זה, רק המצלימה וזה לא מחובר. אמרתי פה, יש לי את האישה, והיא אישה בסדר, מצילה מנחת והכל, אני כבר בגיל 48, ואני חשב, אני ברמה רוחנית אולי בסדר חשבתי, אמרתי שלום בית זה בסדר. הבעיה שלי, מה אני משתמש? אני בכלל לא מתקשר מזה. אני מתקשר או מזה, או מהטלפון השני, וזה רק מסריק. מסריק, בסדר. אבל מה אני משתמש באינטרנט? שאני בודק ביוטיוב, אם הכנסה זה ליוטיוב, אני בודק ביוטיוב אחרי זה, אם זה נכנס. אז ראיתי, כל פעם, אז אני צריך לעבוד עם היוטיוב, כל פעם זורק לך פתאום דברים של השם ישמור ביוטיוב. ואמרתי, אוקיי. אבל ראיתי שהיצר הרע, ראיתי היום, שהיצר הרע העיז להציע לי לראות שם איזה שטויות. אני לא הסתכלתי. אבל אמרתי, אם יש לו חוצפה להציע לי דבר כזה, אמרתי לאשתי, אין אינטרנט, אני משתמש בזה בתור סרט, זה יותר לא טלפון מהיום. אני אתן לך את זה, את בעלת תשובה, זה לא מזיק לך, בסדר. אני מסרי, אני נותן לך את זה. תשים את זה במחשב, אם אני צריך לבדוק ביוטיוב אם זה נכנס, אני יכול לבדוק אצלך שם במחשב שם. על המקום, ביטלתי את זה. ביטלתי. ואני מספר את זה דווקא בשיעור, בשביל לראות שאדם, אני לא יכול להגיד, מאוד קשה להגיד, אבל בכל מקרה, שאדם כבר מרגיש שהיד שרה, יש לו חוצפה להציע לו שטויות, הוא צריך לברוח, היא בורח מן עבירה, כמתח וקשת. לברוח, ועל זה נאמר גדרים וסייגים, כשאדם מרגיש משהו בעיה צריך לברוח ולא להגיד אני כבר מבוגר, אני כבר רוחני ויש לי אישה מסיל מנחת. אם היצר היה, אין אפוטרופוס לעריות, אז אם אתה הרגשת, אם בן אדם מרגיש שהיצר היה לו חוצפה להציע לך, אתה כבר בבעיה. כי נכון, עכשיו סירבת, לא יודע מה יהיה מחר, אולי מחר לא יהיה לי מוכין, היצר מציע פעם אחת לא הלך לו, מחר הוא יציע עוד פעם, היצר לא מתייאש. היצר לא מתייאש. ולכן אני אומר ש... אולי בראשון יש, נדב. אני בכוונה מספר את זה, כי כמה שצריך ללמוד, לא להגיד אני כבר עברתי את הגיל, וכבר זה אי אפשר, היצר חוצפן גדול. היצר הרע יכול להגיע לזה. אני הכרתי אחד, אני אומר לך, אדמו. לא רוצה להגיד באיזה עיר. אדמו. הוא לא בא מבית חרדי, הוא בא מבית הפילוני, והלכי זה הוא התחזק חרדי גדול, והאדמו שם שטריים לגביים לבנות, הלך בשבת לבן, לא רוצה להגיד מי. ובזמן האחרון, לפני שנתיים שלוש,
הוא פתאום התחיל עם האינטרנט, ופתאום הוריד את הזקן, בגיל 60 פלוס. יואו. 60 פלוס. והיה התמכר לאינטרנט, ופתאום לא יודע כנראה, פתאום הוא נפטר מהתקף לב. אומרים שחזר בתשובה לפני זה, הוא אמר למישהו שאני מפרט על זה, וזה. הוא נפטר בבושת פנים, ממש לא נעים, וכולם פלו. אז אני לא אומר לכם, כי כשבן אדם מרגיש שזה לא מזיק, אז זה לא מזיק. אבל אני רק אומר שבן אדם, אדם צריך לדעת תמיד. אם היצר כבר העיז להציע לו, אז גם אם הוא, היה בסדר, צריך לברוח כבר. כל זמן היצר לא מעיז להציע, אז זה שיקול של כל אחד. כי אני, למשל, אתם לא משתמשים אולי ביוטיוב בכלל. אבל אני משתמש, אני כל הזה השתמשתי רק ביוטיוב בשביל לראות את השיעורים שלי, מה שנכנס, מה שלא נכנס. אז כשאתה נכנס ליוטיוב, ישר מראה לך כל מיני שטויות. אז אבל לפני 30 שנה אני הכרתי מישהו חרדי, באמת, היה קשור לרב אושר. מה זה קשור לרב אושר? ואני למדתי שם ב... אתה לא הכרת רב אושר. אני הכרתי את הרב אושר. ראית את רב אושר? אני למדתי שם בישיבה, מה לא הכרתי? רב אושר, הרי זה אחד מהמורים שלי שאני מדבר. אז זה הרב פורוש, יהודה פורוש, הרב יהודה פורוש, הוא היה רב שלי, אישי. אתה יודע שהייתי איזה רב אושר, אני מדבר ממנו כל הזמן, אתה לא... אני יודע, ואז הוא היה ישב יושב בימין משה, היה רב של ימין משה, הרב יהודה פורוש, אם אתה מכיר אותו. הייתי יושב שם ולומד שם. והכרתי מישהו, והוא התוודה לפניי, אדם חרדי. לא היה אינטרנט, לא היה קומנטי. הוא אומר, אני יצאתי, הסתכלתי בבתי קולנוע על התמונות, על התמונות של בתי קולנוע, לא בתוך סרט, בחוץ, על התמונות של בתי קולנוע. וזה שבר אותו, והוא הלך לרב אושר שמתקן אותו, וואי וואי וואי, ממש. כשהיינו ילדים, היו אומרים לנו, לא לצאת, לא ללכת לרחוב יפו, זה היה בירושלים, כי שם יש כל מיני שטויות. אתם בחורים, אין לכם מה... היום אומרים, אל תביא את הרחוב יפו לבית שלך. וואי וואי, היום אתה לא צריך ללכת לרחוב יפו. מה הבעיה של האינטרנט? אתה יכול בשנייה, כפתור, להגיע לזה. אני לא אומר לכם, אבל אני אצלי, אני ראיתי שהיצרה יכל להציע לי, תסתכל שטויות. נכון, אני לא הסתכלתי, ואני בכוונה מספר את זה. מספר את זה שזה ייכנס בשיעור, אני בכוונה אמרתי, אני רוצה שישמעו את זה. אם הוא יכול להציע לדבר כזה, ואני לא יכול להציע. ומה עם מי שנית רימון? בסדר, אז רימון, שמימון, בינתיים אמרתי, אני לא צריך. זה לא שהרימון, אני אגיד לך למה. הרימון, אלה שמסננים, עושים שלא יהיה יוטיוב. אין יוטיוב מסנן. אין דבר כזה. זה בדקתי. אני צריך את זה כל את, זה בשביל היוטיוב, בשביל השיעורים, ואין יוטיוב פרסונן, אז אני לא צריך. יש לי טלפון, יש לי שתי טלפונים, לא צריך את זה. אז עכשיו שאתם רואים את זה, זה מצלמה רגילה. זה פשוט לא טלפון. זה פשוט מצלמה. אני בכוונה אומר את זה. אז אוקיי, עכשיו... אני חושב שזה... תראה, אי אפשר להגיד שזה טוב. אבל זה כמו קופסה. מה שאתה מכניס, אתה מוציא. לא, אבל זה לא בדיוק. למה? אתה נכנס ליוטיוב. אם אתה משתמש ביוטיוב, היוטיוב מביא לך דברים שאתה לא הזמנת אותם. מביא לך כל מיני שטויות שאתה לא הזמנת אותם. אני נכנס ליוטיוב בשביל לראות שיעורים שלי, אתה רואה פתאום, אני לא רוצה להגיד אפילו בבית מדרש. אז למה הרבנים לא עושים כלום נגד זה? למה? בציבור החרדי נלחמים. בציבור הדתי לאומי לא נלחמים. תעשו כשר. אבל יוטיוב אי אפשר לסנן, זה פה מתחיל הסיפור, אי אפשר לסנן יוטיוב. למה לא יעשו יוטיוב שדתיים? זה אין כזה דבר. אין, אין למה, זה לא שייך. יוטיוב זה דבר עולמי. זה לא שייך, זה דבר עולמי. עולם, אם יש, ווס חרדי... אוקיי, יוטיוב זה דבר עולמי, זה לא שטויות. אבל גם ווס זה עולמי. יוטיוב זה דבר עולמי. כשאדם שם ביוטיוב, הוא רוצה שזה יהיה ביוטיוב עולמי, שזה יגיע לכל אחד בעולם. זה לא שייך לסנן את זה. יוטיוב זה דבר עולמי. אני אמר לך. אני לא מבין את זה, אני לא... קופס פעם... הפעם קפס לי בקריאת שמה למיטה. קפס לי מה זה מה זה, לא, מה, שערתי הלאה. זהו, כשאדם מרגיש, אדם, אני אומר שברגע זה. אני גם קורא לקרוא מהטלפון קריאת שמה למיטה, זה למה זה יותר קל לי. מהטלפון קריאת שמע למיטה. אתה מגיד, סיפר לך סיפור של אייל על האייפון, תשמע סיפור יפה. היה תמיד ישיבה. הגיע לגיל 40, הוא נשוי עם ארבעה ילדים, ברוך השם.
באה אישה אומרת לו, מה אתה רוצה? סיפרת לך? מה לא שמעתי? מה אתה רוצה, אני אקרא לך מתנה. אומרת, שמי, אני רוצה אייפון, יודעת ללמוד שיעורים וזה וזה, קנתה לו אייפון. הוא בא, יושב עם היוטיוב, כמו שהוא אומר, פתאום קופצת לו בחורה, אם אתה רוצה להכיר אותי וזה... ככה, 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 בקריאת שמע למיטה. הוא התחיל כבר לאחר הביתה, התחיל כבר לא לאהוב את אשתו, ואז היא באה ואומרת לו, שמע, אם זה בשביל הפלאפון, בוא נתגרש. אבל לפי שנתגרש אני אוהבת אותך, בוא נלך לטיפול. בסדר, בטיפול כאילו שהיה הולך אולי היה הולך. לא רוצה. אז היא אמרה לו, מה שאתה יודע, מה? אתה רוצה להיות עם אייפון? היא עם אייפון. היא הלכה קנתה אייפון. והיא צריכה להתכתב איתו. כאילו עם מישהי אחרת. כאילו עם מישהי אחרת. ואין דבריאנים. יואו! ואז היא באה ואומרת לו, בא לך לפרד את תל אביב, שעה כזו כזו, אמר לה כן. וואו, איזה סיפור. הוא מגיע את תל אביב. יואו! הוא מגיע את תל אביב, גם היא מגיעה את תל אביב. והוא אומר לה, נו, איפה את? אני כבר מחכה בפגישה. אז היא אומרת לו, טיפש, תסתכל מאחוריך. וואו! הוא מסתכל, רואה את אשתו. וואו, איזה פרד. הוא התגרשה. הוא אומר לה, עכשיו, מפה ישר לרבנות. אני נכשלתי בזה. הוא אמר לה. השם ישמור, יש הרבה סיפורים. זה, אני לא רוצה להיכנס, אבל אני רוצה להגיד משהו. כשזה יצא לי דיבור על זה, אני בכוונה אמרתי שאני רוצה לדבר על זה בשיעור. קודם כל, על מה שאתה אמרת מקודם, שאפשר לדבר, כל פעם שבן אדם חי אפשר לדבר עליו, אמרתי שנזכרתי בדיחה. הרבי מגורליץ אמר, היה לו בדיחות כי לא היה אדם גדול מאוד. אמר שאנשים מאוד נזהרים בלוויה לא לדבר על האדם הזה, על המנוח, השם ישמור, עכשיו טרי, השם ישמור בר מינן. הוא אומר, לא יודע למה. הוא אומר ככה, אדם חי, איסור לשון הרע. אדם מת, זה מן התורה זה לא איסור, אבל יש חרם הקדמונים לדבר על שוכני עפר. הוא אומר, הוא לא חי, הוא לא שכן עפר, זה הזמן לדבר. אבל אני למשל, בדיחה, אבל... אני למשל, אחרי 120 שאני רוצה למות, אני לא רוצה שום הספד. יקבעו אותי ככה, למה תמיד בהספדים משפחים מהדלים, ואני לא כזה. אז אני נחיה ביחד, זה, על חס ושלום אחרי 120, לא שאלתי אותך מה לעשות, ואני, באמת, אני לא אשקר, אני אגיד דברים נכונים. באמת אסור להגיד דברים נכונים, אבל כל אחד יש לו מעלות. החוכמה היא לקחת את הדברים הנכונים ולדבר על זה. אתה רוצה לשמוע? אני עשיתי על מי. אני הייתי עכשיו בלוויה, כן, שמשקרים דברים, כתוב שזה לא רק שלא עושה לו טובה לנפטר, הוא עושה לא רע. השכן שלי, תימני, למד ב... תמיר שעבי, תמיר חכם, הוא למד בפונוביץ'. תימני, למד בפונוביץ'. אבא שלו היה אחד הגדולים. הוא נזהר, אמר לי, לא כותב, אפילו רב הוא לא כותב על זה. אבא שלי, זכרונו לברכה, היה יהודי תלמיד חכם וכולי. וכתב צבא, אני כתב צבא, לא לכתוב, פה נפטר יקוטי אל זר. ככה, כי למעלה כל דבר שהוא קצת שונה, הוא לא זה, הם דנים אותו. ככה הוא הסביר לי. מצבה זה לא פשוט. אז אני על עצמי, אחרי 120 שלא נצטרך, עשיתי נוסח מצבה עליי, אבל מה? כתבתי, את המעלות שלי בראשי תיבות של השמות שלי, דברים נכונים, זה עובדות. אני לא כתב שאני צדיק, אני לא צדיק, אני כלום, אבל זה עובדות בשטח כתבתי על עצמי. ואני עשיתי גם על אבא שלי ככה. אבל אחרי זה התגלה שאבא שלי כותב, רק לכתוב מה שהוא כתב, אז אני הלכתי, דיברתי עם רבנים שהנוסח שלי זה לא בעיה, כי זה גם כן עובדות בשטח. זה לא שהוא צדיק שהוא משהו, זה עובדות בשטח. אבל אמא שלי ואחים שלי התנגדו, אז אמרתי לו, אמרתי לו, תלביב אתכם. אז כתב כאן, קרא רק את השם שלו וזהו. פה נפטר, כן. ככה הוא כתב גם. הוא כן הוסיף משהו, עסק בתורה מתוכתך, כי זה מה שהוא כתב. אוקיי. משהו כזה, כן, אבל אוקיי. אז בקיצור, אני, לפני שאני אכנס לגמות מילים, אנחנו נכנסים לשלושת ימי הגבלה עכשיו. היום, עכשיו בלילה. עכשיו בלילה. היום היה יום המיוחס. בשיעור היום רציתי לדבר על יום המיוחס. ולא יצא לי, ואולי יצא לי עכשיו דיבור. אנחנו יושבים פה עכשיו עד ארבע, כן? ונדבר קצת על יום המיוחס, קצת על שלושת ימי הגבלה.
ועל המלא של הימים האלה שבוער אש בימים האלה, ובזרת השם שנה הבאה יהיה פה מניין בשבוע. את המניין וזה. מה שצריך יהיה. מה שצריך יהיה. מה אנחנו עושים תוכניות. יש, יש תוכניות. אחד שעושה תוכניות. בעזרת השם, שאני, בעזרת השם שיהיה לי את הדירה שלי, גם אם אני לא אעשה בית הכנסת ממש, אבל מדי פעם שאני פה פעם בחודש, אני אבקש מהצדיקים שיבואו לעשות מניין, אפילו שלא נעשה כל שבוע. כן, כן, נכון, נכון. בעזרת השם. אני לא אשים בחוץ שלט בית הכנסת. מרכז רוחני מצפה יחזקאל נייטרה. מתי שאני פה... אני רוצה לעשות איזה מניין, ככה זה. אוקיי, עכשיו... אתה יודע, עליו השלום, היה אחד שקוראים לו יעקב ישראל. נו? אני הייתי קורא לו משיח. תביא את התמונה של אחיך, אני רוצה לראות, נו? אתה מבין? והוא כל סוכות, שבעה ימים סוכות, היה מביא לסוכה שלו ספר תורה. היה מפעל שם שחרית, מנחה... לא היה לו ילדים, היה לו ילדה אחת, היה לו ילדים. הוא רצה... בקצינו היה? כן, נפטר לפני 3 שנים, חבר טוב. מה רציתי להגיד לכם? לפני שניכנס פה, לדברים פה, רוצה להגיד לכם... שהדברים האלה אלו נשמת פינחס... יעקב ופינחס, פינחס... פינחס בן... פינחס בן מרי ויעקב ישראל. יעקב ישראל בן... כן, אלו נשמת. ואני אגיד איזה משהו, שאם זה יצא מן השמיים, הדיבורים שלנו זה הכל מהשמיים, אם היא יצאה בדיוק על האייפון וזה, אז אני אגיד איזה משהו, דבר שאני אומר את זה כל הזמן, ואני אגיד את זה גם עכשיו. זה למעשה פרשה שנייה בקריאת שמה, אנחנו אומרים את זה פעמיים באהבה שמה אומרים, ואומרים את זה בעצם 4 פעמים, 2 שהן 4, כי אומרים בבוקר פעמיים קריאת שמה, אחד לפני התפילה, לעולם יהיה אדם ראי שמיים וכל, אחד בתפילה, ובלילה עוד הפעם קריאת שמה, ואחרי זה לפני קריאת שמה של המיטה. אומרים את זה בעצם 4 פעמים. וכתוב שם הפרשה שנייה, שזה והיה עם שמוע תשמעו, ונתתם את הארצכם, ושמעו לכם בניף של דברכם, וסרתם. אני מסביר את זה תמיד. אדם כבר, יש לפעמים אדם כבר מרגיש, אני כבר עברתי את הגיל, והרגשתי, התחלתי להתחבר לרוחניות, הראש שלי כבר לא בפח הזבל, אני כבר לא מזיק לי הדברים האלה. ואין דבר כזה, אין דבר כזה, אין דבר כזה, אין דבר כזה, אין דבר כזה. ואני אגיד לכם עוד משהו. לפעמים חושבים עברתי את הגיל. אני, ברוך השם, שהשם עזר לי שאני קצת מכיר בתורת הנפש קצת, וזה עוזר לי הרבה שמדבר עם אנשים זה, יש דברים שאנשים לא יודעים. לפעמים, לכן ראו, לא רוצה להגיד שמות, אבל אנשים גדולים בתורה ויראת שמיים, ודווקא לעת זקנותם נפלו. אני לא רוצה להגיד שמות, אבל יש שמות והמבין יבין, יש אנשים, יש אחד שאני לא אומר שזה נכון, אבל יש אחד שבעולם מדברים על אחד, אני לא אומר שהסיפור נכון, אבל האדם הזה, אני מעיד שהוא האדם הזה, הוא גאון הגאונים ונגלה ונסתר ועובד השם בצורה שלא כדרך הטבע, בעל מופת ובעל רוח הקודש, ואומרים שהוא נפל. אני לא אומר שזה נכון או לא נכון, אבל למחש מבאי. ולמה? כי אין אפוטרופוס לעריות והוא לא עשה גדרים מסוימים. למה הוא לא עשה? הוא כנראה אמר, אני ברמה רוחנית קבועה, אני כבר עברתי את הגיל. וזה לא עוזר. אז אני אגיד לכם למה. מה הבעיה של לעת זקנה? אל תשליחני לעת זקנה. נכון, לעת זקנה, רתיחת אדם, האדם קצת נרגע. אבל זה הצד אחד. אבל אני ראיתי את זה משך השנים, דיברתי, יצא לי שזה הצד החיובי. אבל יצא את שלילי גם כן. שמה? לעת זקנה, נכון, יש פחות תאווה, אבל תמיד יש תאווה, ועל הקצת הזה אין לו את הכוח להתגבר. וואי וואי. אדם צעיר יש לו יותר תאווה, אבל יש לו יותר כוחות להתמודד. ושמתי לב לזה מזמן. אדם מבוגר, נכון, פחות רתיחת אדם, אבל אין לו את הכוחות, גם על הקצת תאווה הזה, אין לו גם כוח. לכן אנשים חושבים, עברתי את הגיל כבר לא צריך גדרים מסייגים, לא, אתה כן צריך. ולכן לפעמים דווקא אנשים צדיקים לעת זקנותם נופלים, כי לא יודעים מהסוד הזה. וזה הרבנים שאני מדבר על זה, הרב שהזכרתי, או זה פשוט, זה רבנים שאין להם מסורת. אז הם לא יודעים פשוט, הם לא ידעו. הם לא ידעו מהסוד הזה. מה, הם בעלי תשובה? מה? למשל הרב שהזכרתי מקודם, הוא בא מבית לא חילוני, אבל אני לא אומר שזה נכון. עוד פעם, אני לא אומר שזה נכון. אז מה אני רוצה לומר? אני רק שמעתי את זה. אבל זה, אני, הרבנים שלי שהיה להם מסורת, אדמור מקרצ'ני, זכרונו לברכה, אדמור מקרצ'ני היה מהמשפחה של רמר מפרמישלן, שעכשיו היה יורסי בערב חודש סיוון. רב מרן פרמישלן, הרב שלי קודש קודשים, שהוא הסמיך אותי בעצם,
הוא אמר לי, תהיה אדמו"ר והכל, והוא ממש מלווה אותי כל הזמן. הוא היה איש אלוקים קדוש, אבל במיוחד בענייני קדושה, היה, שהיה רואה אישה בטעות, ראיתי את זה הרבה פעמים, אם בטעות היה רואה אישה, היה ככה, אם היה רואה אישה, היה מקבל נשים, אז היה איסור ייחוד, היה גבאי עומד, הוא היה מקבל כל מיני אנשים, גם חילונים, חילוניות, היה גר בקריית אתא בחיפה רוב השנים, אבל זאת הייתה עומדת משם, הוא לא רואה אותה, הגבאי עומד איתו, שלא יהיה ייחוד. ותשמע, עם כל זה, הוא נפטר בגיל 86, בעשור האחרון, זאת אומרת, מגיל 76, הוא הפסיק לקבל נשים בכלל. וואי, וואי, הוא יהיה אדם מהסוד הזה, כנראה וואי. שלעת זקנה זה יותר מסובך. כנראה שפעם הרגיש איזה נדנות עבירה משהו לפי הדרגה שלו, ואז הוא אמר, מספיק. גם הרב קוק, לא מקבל נשים, פעם היום מקבל נשים גם. והפסיק. למה? כי כנראה הרגיש משהו. כמו שאני היה לי אייפון, וישר הרגשתי שהיצרה החוצפן יכול להציע לי, מה הציע לי? להסתכל שטויות, לראות מתוך סקרנות איזה משהו. לא הסתכלתי, אבל אמרתי, אם אתה יכול להציע לי, עכשיו אני הייתי גיבור, לא יודע מה יהיה מחר. ישר ביטלתי. ומאיפה לקח את זה הרבה שלי? כנראה הוא בכל הדברים שלו היה כמו רב מאיר מפרמישלן, שזה הדוד של המשפחה הזאת. משפחת קרצ'ני זה משפחת נדבונה בעצם, שזה היה רב מאיר מפרמישלן קודש קודשים. רב מאיר מפרמישלן, אומרים על הרב שלי, גם אני ראיתי, גם המופתים שלו, הרוח הקודש, החוכמה, עבודת השם שלו, הכל היה כמו רב מאיר מפרמישלן. אז אני אחרי זה ראיתי שרב מאיר מפרמישלן גם כן, בעשור האחרון שלו הפסיק לקבל מה אתה אומר? אז הוא כנראה, הוא ידע מהמסורת הזה. וזה ראינו הרבה. אז אדם שלא יחשוב, אני כבר עברתי את הגיל, ודווקא שוברים את הגיל זה יותר מסובך, יותר מסוכן. אז אדם, אני לא אומר לאף אחד מה לעשות, אבל כשאדם כבר מרגיש שהיצרה הציע לו משהו, אז כבר הסיפור אחר. הסיפור. איזה יופי של דבר. אז אני רוצה להגיד, בעצם זה מה שכתוב בפרשה שנייה. אדם כבר זכה לאהבת השם. כבר זכה להשגות גבוהות, ולהתחבר, ולהבין שהכל שטויות. אז הוא אומר, אם כן, אני כבר יכול להסתובב ברחוב יפו. או אני כבר יכול להכניס את הרחוב יפו לבית. הוא אומר, ישמעו לכם, עדיין אתה צריך לעשות גדרים וסייגים. אך החוצפן הזה פן יפתה לבב, הוא יכול להציע לך אהבת תמלים אחרים, עד לבות הזרה. החוצפן הזה, אין לו שום זה. יכול להיות, נכון, זה נכון עכשיו אתה בעננים, מה יהיה מחר אתה לא יודע. מסופר על זה מישהו שנכנסה עוזרת הבית, הוא היה כבר זקן על כיסא גלגלים. הרבה מיעף, לא? על כיסא גלגלים. נכנסה העוזרת, והיה לי איזה יראו, דחף את המגלים, על כל המדרגות את המגלים כיסא גלגלים. לא, כאילו לא קרה כלום, אבל דחף את עצמו, כאילו לא יודע כמה מדרגות היו, בשביל, כמו שאתה אומר, לברוח מזה. אז זה מה שאני רוצה להגיד, אדם צריך, אני רוצה להגיד, כל התניה בנוי על הדבר הזה. התניה בנוי, מי שלמד פעם תניה, בנוי להסביר את הברייתא הזאת, ואולי גם נעשה פעם שיעור בתניה. בנוי על הדבר הזה שכתוב שם, משביעין אותו, תהי צדיק, כשאדם יורד לעולם, משביעין אותו, תהיה צדיק, ואל תהיה רשע. אפילו כל העולם כולו אומרים לך, צדיק אתה, יהיה בעיניך כרשע. אז השאלה של התניה, בזה מתחיל את הספר, פה אתה אומר שאתה צריך להחזיק כרשע. ובמקום אחר כתוב, אל תהיה רשע בפני עצמך. יש לי תירוץ שלי על זה גם כן, אבל התניה מסביר שלא הכוונה להחזיק את עצמו כרשע. הכוונה לבינוני. הוא מסביר שבינוני זה הכוונה, אומר יכול להיות אדם שלא עשה חטא בחיים שלו. יש אנשים כאלה? שנולדו ככה. יחידי סגולה. שנולדו ככה. יחידי סגולה. שיש אנשים שלא חטאו אף פעם במחשבה דיבור מעשה. אם הוא נולד ככה זה לא... זה לא מעלה גדולה, מעלה גדולה שלנו, של בעל תשובה יותר. בסדר, נכון, מקום של בעלי תשובה עומדים. אבל נגיד, זה גם מעלה, זה גם מעלה, אף אחד, כל אחד יש לו יצרה, כל אחד יש לו יצרה. הרב שלי זכרונו לברכה, הוא פעם העיד על עצמו, אני לא שייגץ, והוא התכוון, אני לא עשיתי עבירות, לא במחשבה, לא במעשה, לא באונס, לא ברצון. אבל זה כמה אנשים יש כאלה. אומר התניה, היי ועיניך כרשע, זה לא להחזיק את עצמך כרשע, הוא אומר, כאילו אתה בינוני, הוא אומר ככה, אומר, גם אחד אומר התניה שלא עשה אף פעם מחשבה דיבור מעשה, עדיין הוא לא צדיק. כי הוא אומר, אם היצרה יכול להציע לו,
הוא לא צדיק, הוא לא רשע. כי הוא אומר, אם אתה חוטא, אתה עושה שטויות, אתה כבר רשע. אומר הבינוני שהוא לא רשע, הכוונה הוא לא עושה שטויות, ועדיין הוא לא צדיק, היצרה יכול להציע לו. אומר, הצדיק הוא כבר בדרגה שאין לו כבר יצרה. אבל על זה מסביר התניא בעצם, אז מה הכוונה שאומרים למישהו יהיה בעיניך כרשע, לשבור אותו? זה לא הכוונה לשבור אותו. אני אומר את זה בתוספת ביור, אבל זה בעצם התניא. זה לא בא לשבור את האדם, זה ביקורת בונה ולא ביקורת הורסת. זה בא להגיד לבן אדם, אדם חושב, רגע, אני כבר שנה שנתיים, בשנה שנתיים האחרונות, יצרה לא בא להציע לשטויות. כנראה אני כבר בדרגה. אני כבר יכול להסתובב עם אייפון ואינטרנט, יוטיוב, גוגל, דברים. אני כבר הגעתי להשגה, אני כבר לא בשטויות. על זה אומרים חז"ל, לא! יכול להיות, אתה חושב שאתה כבר בגדר צדיק שאין לך יצרה? אומר התניא, יכול להיות שיש לך, ואומר, יכול להיות היצרה יושן. הוא בלי הכרה כמה שנים. זה יכול להיות פתאום יתעורר, ואז הוא יתנקם בך השם ישמו. אז הוא אומר, אדם, יש אנשים צדיקים, אבל זה רק השם יודע, האדם לא יודע. גם הבבא סאלי לא יודע. זה הכוונה שאומרים, גם אם אתה באמת צדיק, אתה לא תדע את זה אף פעם. ולכן, אומר, הכוונה לא לשבור אותו, רק לעשות גדרים וסייגים תמיד, כי אתה לא יכול לדעת. פתאום יתעורר בך איזה השם ישמו. הבבא סאלי מספר שהוא היה צריך לנסוע לחוץ לארץ, נסע עם קבוצה, והתעכב במטוס, והוא חיכה שם, חיכו שם, ועברה לידו איזה בחורה, והוא הסתכל 9 חודשים. עצם. עד שנפטר ממנה, שזה יצא לו מהראש. 9 חודשים לקח לו לעבוד על זה, להוציא את זה, להתנקות מזה. דווקא אנשים גדולים זה יותר... 9 חודשים. הרב מסתמה, הרב עובדיה פוסק שמותר, והוא בעצמו... היו שומעים אצלו בבית את הזאת הערבייה, הזאת אום כולתום. כן. הרב עובדיה סבר להלכה שזה לא בעיה, ואשתו, זה לא הוא שמע את זה, זה אשתו. אשתו, זה אשתו מרגלית, היא אהבה לשמוע אותה. אומרים שישאר הדברים של אמונה, הדברים שהניגונים זה בסדר. הוא לקח את הסיפור, הוא אמר אין בעיה לגייר שירים שלה. כן. הוא לקח את זה ושם את זה בקדושה. כן, אבל עצם הדבר שהיה שומע אותה, אז הוא סבר בהלכה שאם אתה לא מכיר אותה, אז מותר. אז עד שפעם אחת הראו לו תמונה שזה הזאת שהרב שומע, הוא אמר, מעכשיו אסור לקרוא. אבל הרב מסתמה, שהיה בדרגה גבוהה מאוד, הרב עובדיה היה קודש קודשים, אבל הרב מסתמה העיד על עצמו שהם 18 דורות נותרי הברית, שלא ראו קרי בשוגג. הרב מסתמה פעם בטעות ברכב, הדליקו את הרדיו בטעות ושמע קול באישה, שלפי הרב עובדיה זה מותר, בטעות שנייה, הוא ישר, הוא בא לבית, הלך למקווה, והוריד את הבגדים וזרק את זה בפח הזבל, הבגדים האלה אני לא לובש יותר. ששמע שנייה בטעות קול באישה. וואי וואי. אבל זה דאגות, זה לא קשור אלינו. רגע, הרב, אבל אז למה, באדם שהוא צעיר, הוא לא מתאבה להתחתן בשביל המעשה? מה זאת אומרת? כן צריך להתחתן. הוא כן צריך להתחתן. זאת אומרת שהיצר, היצר הוא דבר טוב. חייבים יצר, לא, לכן, זה מה שכתוב בגמרא, הפוך. מכיוון שזה מה שאנחנו אומרים, שיש יצר רע, ולכן צריך להתחתן. אחד הדברים שבשביל זה צריך, לא רק בשביל פריה ורביה, גם אם יש לו ילדים, צריך להתחתן בשביל היצר, זה מה שאנחנו מדברים. שאני הסתובבתי ככה פחות משנה, אמרתי, מה שאני רוצה, זהו. חייב. הפוך. זה סיבה כן להתחתן, זה לא סיבה לא להתחתן. זה הקומים החשימם הנוצרים, הקומרים, כן, כאילו משחקים אותה זה. הפוך ביהדות, יודעים שצדיק הכי גדול, אין אפיטרופוס, ואחד הדברים שצריך זה להתחתן. זה הפוך. אוקיי. אני, באמת, כשאנחנו נכנסים לשלושת ימי הגבלה, אז אל תיגשו אל אישה כתוב, ובספרים כתוב, זה לא הולכה אבל, שלא לקיים יחסים בימים האלה, אבל זה לא הולכה, זה ממש לא הולכה. זה לא הלכה, כי קודם כל זה רק מה שכתוב, מה שהיה אז. מה, אם היא עונה אתה? אם זה מצוות עונה חייב. חייב. זה לא מדברים על זה. מדברים סתם. גם אם האישה מבקשת, מה שמדברים זה לא מדברים על זה. מדובר על זה. אבל גם צריך לדעת, קודם כל זה לא הלכה, כי בתורה זה רק כתוב במעמד הר סיני, זה לא כתוב כל שנה. אבל גם אם נגיד שהכל מתעורר בכל שנה עוד הפעם מחדש והכל, אז זה גם כן לא כל כך שייך,
כי רש"י מסביר למה אל תיגשו אל אישה, גם במעמד הר סיני. למה לא? מה הבעיה? מה הבעיה? עושה יחסים, הולך למקווה לפני מעמד הר סיני וזהו. אז רש"י מסביר, וזה חז"ל, הבעיה זה לא הגבר בכלל, הבעיה זה האישה. כי במעמד הר סיני גם האישה הייתה צריכה, גם האישה צריכה להיות טהורה. עכשיו באישה, אחרי שאתה עושה את זה איתה, זה כל הזמן מטפטף. וכל טפטוף היא נהיה טמאה. אז הבעיה, היא לא תספיק ללכת למקווה, כי זה מטפטף. אז מה העניין של שלושה ימים? מסביר רש"י וחז"ל, כי אחרי שלושה ימים זה יכול לטפטף כמה ימים. אבל אחרי שלושה ימים זה כבר מסריח. ואז זה כבר לא יכול להביא ילדים מזה. ואז זה כבר לא מטמא. אז גם אם יוצא זה לא בעיה. אז יוצא לפי זה שהיום זה לא שייך. כי היום אנשים לא נוהגות ללכת למקווה לפני שבועות. הם הולכים למקווה סתם מתי שהם זה זה. אבל הם לא הולכים לפני, כי ערב יום כיפור גם נשים נוהגות ללכת למקווה. כן? הרבה, כן. אבל בערב שבועות... אבל אם לא צריכה, למה צריכה ללכת? זה כמו הגבר הולך, חייב לתאר את עצמו ברגל. אבל הגבר זה רק השנים האחרונות, יצטרכו ללכת למקווה, כל הכפרים האלה. עוד פעם, זה לא הלכה, אבל זה חשוב. המקווה זה דבר מאוד חשוב. רב אהרון הגדול מקרלין כותב במכתב, רב אהרון הגדול מקרלין, הוא כותב במכתב, מקווה זה לא מצווה, אז הכוונה זה לא חיוב. אבל הוא אומר, מה שהמקווה עושה, שום מצווה לא יעשה. המקווה, אנשים מעידים על זה שזה המקווה עושה משהו. מאוד חשוב, מי שיכול להתרגל ללכת, מי שהולך כל יום חבל על הזמן, מי שלא, לפחות אחרי מצווה או עבירה. מצווה הכוונה שעשה יחסים, עם כל הזה שעשה לשם שמיים והכל, אבל אחרי זה ללכת למקווה. זה לא הלכה, אבל זה מאוד חשוב. תיקון עזרה, תיקון עזרה. תיקון עזרה, וזה מאוד מאוד חשוב. זה מאוד חשוב. וגם אחרי עבירה, עבירה זה לא חייב להיות שעשה איזה משהו ברחוב יפו. כשהוא קם אפילו בבוקר ורעה ושוגג, זה לא חיוב, אבל זה עניין גדול ללכת למקווה. ועוד עניין, בערב שבת, ובשבת בבוקר, בערב חג, עוד יותר בחג שכתוב... שבת בבוקר הכי גבוה. בשבת בבוקר זה הכי גבוה, וגם ערב שבת, וגם ערב חג. ובמיוחד בחג כתוב חייב אדם לתאר עצמו ברגל. אז הפוסקים אומרים שזה היום לא ממש חייב, לא כן, אבל הרבה חוששים לזה שברגל בחג זה כן בגדר חיוב. ובערב יום כיפור נוהגים באמת כמעט כולם. כן. כי זה, כי לפני השם תתארו, והרבה נשים אפילו. לא ידעתי איזה שם. כן, הרבה. אבל בערב שבועות בכל מקרה נשים לא הולכות למקרה. וכתוב ולדעת שבשבועות בבוקר בעלות השחר, אחרי התיקון, כתוב בזוהר הקדוש דברים נוראים. מי שזוכה להיות ערני כל הלילה להגיד את התיקון, ולא להפסיק מתחילת התיקון עד אחרי כתר, וללכת למקווה בעלות השחר, כתוב בזוהר הקדוש דברים נוראים. בעלות השחר, בדיוק. אז עכשיו, מה אני רוצה להגיד? בכל מקרה שהיום נשים לא נוהגות ללכת למקווה בערב שבועות, אז מה הבעיה? מה הבעיה לקיים יחסים? הרי הוא הולך למקווה אחרי זה. אז כל החשש היה בגלל האישה, האישה ממילא לא הולכת. אז יוצא שבעצם היום זה לא כל כך שייך. אז למה בכל מקרה כן כתוב בספרים שיש עניין כזה? כי כנראה שבעל תיקשו אל אישה בשלושת ימי הגבלה, זה לא רק בשביל זה. כנראה שהיה בזה גם כן עניין של פרישות. וזה שייך גם היום. אבל בכל מקרה זה לא... בכל מקרה זה לא חיוב, מי שיכול לקיים את זה, זה חשוב מאוד. הרב, תגיד לי רגע, מישהו הבא, הוא חוזר בתשובה והוא אמר לי איך הוא צריך להתנהג כשהוא מתייחד עם אשתו. צריך להתקלח. למה לא? אחרי המעשר. למה לא? מה שחובה זה רק לנגב. כן, זה לא קשור. לנגב ולטול ידיים. בסדר, בסדר שום. אבל אתה לא חייב להתקלח. בסדר. הוא אומר, אני יכול למחול להניח תפילין? או מעיקר הדין, כן, אבל מאוד חשוב, ללכת, מאוד חשוב מי שכן יכול ללכת למקווה. על זה מה שאנחנו מדברים. המאור והשמש אומר, זה אחד הדברים שהחסידות הכניסה, שגם שלא מחוי, הרי זה ככה. עזרא, תבילת עזרא זה נקרא. עזרא, בתורה אין את זה. בתורה יש עניין של מקווה אחרי זה, אבל זה רק לגבי טומאה וטהרה בבית המקדש, אבל היום זה לא שייך. אבל עזרא תיקן את זה, כדי שלא יהיו זקוקים לנשותיהם כתרנגולת. כדי שלא יהיה קשר כל הזמן, בפרט אנשים צעירים, כמו תרנגול, שכל הזמן זה, אז שהוא ידע שהוא צריך ללכת למקווה אחר כך, אז הוא יחשוב, עכשיו אני כן יכול, עכשיו לא יכול. אז מה רציתי להגיד? אז היום בעצם, נו, מה רציתי להגיד את זה? אז היום בעצם ביטלו.
את התפילת עזרא ביטלו שהיום זה לא חיוב. אבל עם כל זה החסידות הכניסה את זה, כי אמרו שנכון שזה לא חיוב, אבל זה בן אדם אחר, מי שהולך למקווה ומי שלא הולך למקווה. אני הייתה תקופה שהייתי הולך למקווה וזה לא עשה לי שום דבר. אני אומר, גם אם אתה לא מרגיש זה עושה. אני הולך כמעט כל יום. שאתה יכול... אני הולכתי שבוע כל יום, אני אחרי... אני הולך כל... אחרי שלה, אבל אני לא הולך לפני... אני הולך כל יום. אני הולך כל יום. אין יום שאני לא הולך למקווה. אני גם... ומה אתה עושה במקווה? מקווה, אתה הולך למקווה, תעשה... לא צריך הרבה, יש עניינים שאני לא עושה וזה, אבל הכי פשוט, באמצע השבוע... שלוש פעמים. מה? שלוש פעמים. שלוש פעמים, ויש אפילו פעמיים. שבע, אני עושה שבע. אתה עושה פעם אחת להוריד את הזוהמה, ופעם שנייה לקבל את הקדושה. אני עושה שבע, אבל. אני אומר את המינימום. ובערב שבת יש המינימום ארבע פעמים. למה? כי פעם אחת להוריד את התומה, פעם אחת לקבל קדושה, אבל זה הקדושה של אמצע השבוע. אחרי זה, אחרי זה אתה צריך עוד אחד להוריד את הבגדי חול, הבגדים ארוך, כי בכל זאת אתה עכשיו במצב של חול. צריך לשנות את זה למצב של שבת. ופעם הרביעית לקבל את האור של השבת. ואותו דבר בחג. זה משהו, מי שיכול להיזהר, לפחות... אתה יכול, אתה מתרגל לזה, אתה לא יכול בלי זה. אתה לא יכול בלי זה. אתה לא יכול. אני אומר לך, לפחות... לא יודע, כולם טובלים שם וזה מסריח. אתה לא יכול, זה לא חיוב. לא חייב. אבל שאתה יכול לפחות אחרי שהיית משתך או משהו, זה מאוד חשוב, וחוץ מזה בערב שבת ושבת הבוקר, ערב חג וחג. אני את פעם הייתי. שעה מלא במקווה. לא, רק, רק, בבוקר רק. יש גם מגבות, מוכן לך מגבות. לצערנו הרב בקצרין זה לא מלא. הכל. לצערנו זה לא מלא בקצרין. ובמקומות שזה מלא עושים מקווה גדול. במקומות, אתה יודע מה? לא, אתה מתרגל לזה. רגע, אבל לפני זה צריך להתקלח. כן, מתקלחים לפני זה. מתקלחים לפני זה במקווה. שם שמפואים, מתאים השמפואים, שם משהו מקום. יש סבון, יש הכל, כן. פה יש מישהו... עכשיו ככה. שמפואים והכל. כן, יש הכל. עכשיו ככה. אז עכשיו... אבל אתה יודע מה, הרב? מה ששמתי לב היום, לא ללכת עם ה... כשאתה הולך למקווה, לא ללכת עם המגבת ככה שיהיה. שכל אחד לא צריך לדעת איפה אתה הולך. כן, צריך לעשות את זה בצניות, אני ככה ידעת. היום ראיתי אותך עובר עם מגבת. לא, אבל אני אגיד לך למה. למה זה לא בעיה? כי אחד שיודעים שהוא הולך רק אחרי משהו, אז זה לא צניעות, כי כאילו אתה אומר לכולם, הייתי עם אשתי. אבל אחד שהולך כל יום, הוא הולך כל יום למקווה בבוקר, הולך למקווה, זה לא קשור לאשתי ולא אשתי. אני הולך גם פה ואני מצניע. יש בזה משהו, יש בזה משהו. אתה צודק, יש בזה משהו. זאת אומרת, מה, אתה לוקח איתך בגנים? לא, לא, לא לקחנו, יש שם הכל שם, ארון, יש להם מגבות. יש הכל שם. אתה צודק. יש בזה משהו. אבל אחרי התפילה תמיד יוצא לי. יש בזה משהו. זה בשבע גומר, נכנס תמיד והולך. בכל מקרה. בדרך כלל אין אף אחד, רק אחד עוד אחד צבא קבע כזה ושאתה במקווה לפעמים אתה עושה לילוי, איזה תבילה לילוי נשמת אני עושה לילוי נשמת אבא שלי אה, לא ידעתי את זה אז תנסה לילוי נשמת אבא שלי כל יום עושה גם אתה לילוי נשמת אבא שלך כל יום תעשה תעשה, כל יום אני עושה לילוי נשמת יקוטיל זאב בן אמרם נתן כל יום אתה גם תעשה, על אבא, על אמא, על אחיך לא ידעתי את זה, לא ידעתי את זה גדול. תראה, אנחנו מדברים על דברים. לכן אני אומר תמיד, אין לי בעיה שאתה שואל שאלות וזה, כי ככה אנחנו מנתחים נושאים שזה טוב לנתח. אני מדבר על השאלות האלה. לא ידעתי את דברים. לכן אני עדיין לא התחלתי את השיעור, אבל לא אכפת לי, כי זה דברים שצריך לנתח את זה. לא, זה חידושים שאף אחד לא נימן אותם. ואם אתה שם הולך לדבול, אם אתה הולך לדבול, ויש שם עוד בן אדם. מה בעיה? שתכף נכנסים למקווה? לא, מחכה אחד יוצאים. לא, ונכנסים, פה זה מקווה קטן, זה קצת בעייתי. שתיים, מקסימום יש לך עוד, תמיד אני הולך, יש שם אחד צבא קבע. שתי אנשים נכנסים למקווה. זה, אני פה צבא קבע, זה תמיד אני פוגש אותו. זה חבדניק צבא קבע, עם דרגות כאלה, חייל. זה לא בעיה. נו, והוא טובל ויוצא? כן, זה במקלחת, הוא טובל, כבר יוצא, כן, זה לא, אתה לא... עכשיו אני אגיד עוד משהו. לילוי נשמת, וואי, למה לילוי נשמת? למה זה שייך? כי תפילה זה דבר, יש דברים מסוגלים לילוי נשמת, דברים מיוחדים, נערות, משניות ומקווה. וואי, דברים מסוגלים. אתה עושה הזכרה לאבא שלך? מתי היורצת של אבא שלך? בחשוון. אתם עושים הזכרה משהו? בעזרת השם שיהיה היורצת ואנחנו נעשה משהו. אם אני צריך לנסוע, אם אני אהיה בארץ, אני אסע איתך איפה שאתה רוצה. לא, בעזרת השם. וגם אתה בעזרת השם זה. אני אבא שלי ט"ו בסיוון. ט"ו בסיוון, אני אהיה פה, אני צריך לבדוק אם אני אהיה פה, בעזרת השם, איך שאתה רוצה. שנה מראש אתה יודע איפה, מתי תהיה, מתי לא.
בערך, אני יודע לתכנן. בערך, כן, אני חושב שאני לא אהיה. לא, אני לא אהיה. אבל בעזרת השם, מתי שאני פה, אני בעזרת השם. אנחנו נעשה פה שוב, נהנו נשמות. כן, כן, אמר, כולם אומרים. יותר חשוב מלעלות לקבר, זה המשניות שלומדים, ולא האוכל, ולא... הם עושים אולמות מפוארים, עושים את זה. מה זה? העיקר לקרוא משניות. אתה יודע מה? לתת אוכל עניים, זה כן. לתת אוכל עניים, סתם לעשות איזה טקס, איזה הצגה, זה שטויות. עכשיו ככה. אני אומר בשלושת ימי הגבלה, גם אם כן מקיימים יחסים או לא, אבל להוציא מזה את המסר, אל תיגשו אל אישה, זה זמן של קדושה. שלושת ימי הגבלה, שלושת ימים להתכונן בקדושה וטהרה. אז, ואני לא, אני כבר לא אדבר עכשיו על היום המיוחס, כי זה כבר יהיה הרבה זמן. ניכנס עכשיו להקדמות. ואני עושה, אומר עם המנגינה, ואני אסביר מה כתוב פה גם. אולי נחובו לשים סיגריות. כן, כן, כן. דווקא דיברת היום עם ראש הכולל רבי שמעון, הוא אומר... אין בעיה, יושב פה בחלון, אתה עומד ליד החלון עם ראש הסיגריות. כן! אין בעיה. אין בעיה. הוא אומר, הוא לא חשש שזה מישהו אכפת לו שעה. לא, אתה יושב פה בחלון. אנשים מחליטים, אנשים שיושבים פה, אין בעיה. בחלון, בחלון, פה. במקום לצאת, קח לך כיסא, יושב בחלון. פתוח שמה? נפתח עכשיו, מה הבעיה? תגלו אותה בזמן. הכוונה שלא יהיה בעיות. עזוב, יהיה בעיות, תגיד אני. תפיל את זה עליי ואני אגיד אני אשם ואני... וזה יהיה בסדר. זה לא בעיה. למה? פתוח? נפתח חלון, נשן סיגריה. כן, בכיף. נעמוד פה, כל אחד חלון. שב. שב, קח כיסא. אני רוצה להגיד לך, היו רבנים, ואני הכרתי הרבה רבנים, אתה יודע, פעם שהיו מעשנים כבדים בתוך הבית הכנסת, היום, היום הסיגר הזה נהיה בעיה, כי אתה יוצא מהבית הכנסת כל הזמן. פישר, פעם היו... פישר. זה מה שרציתי, הרב פישר, זה מאוד ברכה. הרב פישר, הוא פישר נסוע בארבע שעות. נובלס. הרב פישר אמר, אתה הכרת אותו לא? כן, אני לא אומר לך את השם שלו, אני הכרתי אותו. הרב פישר אמר, הוא היה כל הזמן לומד, שלוש קופסאות ביום. אמר, כשאני מגיע למעלה, אני מבקש שום דבר. גמרא וסטנדאפ וסיגריה. הייתי טוב בבית. הוא נפטר מזה בסוף, אבל כי זה הרס לו את הריאות, אבל לא משנה. אני אצא לשתי דקות בנאדם. טוב, טוב. טוב. זה לא נראה לי, למה יש פה את הגלי השם וזה? אוקיי, אין בעיה, אבל בסדר. אז אפשר להדליק בחזרה את המזגן, ואפשר לסגור בחזרה. יאללה, אני הלכתי פה ולבן, איזה משהו. היה אדם גדול מאוד, וואו, וואו, וואו. היה לי בשידוך. היה לי הרבה קשה. עם שידוכים היה לו בהימשימות. הוא התרכז, הוא התרכז פעם על מה שאמר. היה, הלכתי לרב אושר, אתה מי שתלמידה של הרב אושר, היא רצתה אותי. היה שם את ה... השתה היית לפני החתונה. כן, לפני החתונה. והיא רצתה אותי, וזה... היית הרבה אצל רב אושר. הייתי למדתי שם עם גדליה אפילו, שכתב את התהילים, ישבתי פעם. גדל הסגל, וואו. ישבנו בימין משה אצל הרב פרוש. הרב פרוש היה הרב שלי. אני, מה הקשר שלי עם רב אושר? הרי אני מצטט ממנו כל הזמן, אני אומר, הרי בקודש קודש עם רב אושר. אני הייתי אצלו כמה פעמים סך הכל, אבל אני מכיר את הדרך שלו. היה לו דרך מסוימת. איך אני מכיר? אחד התלמידים הגדולים שלו, זה הרב רבינוביץ', רב עקיבא רבינוביץ', היום קוראים לו אדמו"ר מפוריסוף. אולי אתה מכיר אותו בפנים, הוא הבן של רבי יומי רבינוביץ', גם כן אחד הזה, הוא אדמו"ר מפוריסוף היום. הוא אחד התלמידים הגדולים, והוא בעצמו, יש לו הרבה תלמידים. אז אני למדתי חברותא בחיידא בתור ילד עם הבן של רב עקיבא. והוא היה, רב אושר היה יושב בשבת ברשב"ם, יש שם בית הכנסת. היה נותן כך, הוא היה חריף כזה, הוא שהיה אוקיי. צועק! צועק! זה מה, בא אליו וזה, לשכח את זה. בא אליו מישהו, לא נעים להגיד, ששכב עם זכר. ואני ראיתי, הייתי שם, לא הייתי צועק הרבה, אבל ראיתי, הוא עומד ליד האוטו, הוא צועק עליו! עוד פעם עשית את זה! הוא צועק עליו, הוא רואה את זה, הוא עומד וניקה אותו לגמרי מהצעקות, היה צועק. כן, אז רב אושר, הוא היה, כל ליל שבת היה נותן את הסליחות שלו ככה, דוגרי ככה, מדבר הכל, ברשב"ם. ותמיד יום ראשון היה מביא לחבר שלי, אנחנו היינו ילדים בגיל... דף כזה, דף. הדף הזה, אני קיבלתי אותו מהרב זה. היה דף עבודה, היה מקורון הזה, יש לי, אולי מצאתי, עד עכשיו יש לי עוד דף שהיה מוציא,
אמר להם להתבודד בבית קברות שם. היה גם המתבודדות. דם בן יעקב. בבית קברות הוא היה שולח אותם. לבית קברות בקברות הרצל. הוא אומר שם, איפה שהרצל שמה, שמה זה המקום הכי כזה. שמה בחוץ, הוא אומר, זה שמה יש קדושים, הוא היה אומר. הם עושים שם התבודדות. ליד בית קברות. אתה שמעת את זה? הוא לא. הוא לא היה צפוי. והוא לא היה בזרם בכלל. לא. הוא לא היה לה מחויבות לא לחרדים, לא יודעת, לא מילה אף אחד. זה היה איש, היה חי בראש שלו. הוא לא היה בזרם. לא היה בזרם בכלל. לא היה שום זרם. שום זרם. וכל הזרמים בו אליו, אבל כן, בסדר. החסד שלו היה בזרם והכל. אז השיעור של רבינוביץ' הזה, החבר שלי, הוא נפטר צעיר שמשמע שאני אבדל לחיים. עקיבא? בן של רבי עקיבא. בן של רבי עקיבא רבינוביץ', שיעי רבינוביץ', שיעור של רבינוביץ'. אגב, בתאונת דרכים משהו? היה אחד שהיה אמור להתחתן, אחד התלמידים שהיה צריך להתחתן עם, אני זוכר בזמני, מי זה קראו לשם על הרזה הזה שהיה מקבל את האנשים? לא. רבי עקיבא רבינוביץ', הוא היה לו בן שיעור של רבינוביץ', שחבר שלי, היינו ילדים בגיל 11-12 סך הכל, היה מביא לי בכל יום ראשון את הדברי תורה שרבו שריה אומר. מדפים כאלה. אז אני, לא, הוא היה מביא לי את זה בעל פה. וככה אני מכיר את כל הדרך של רבו שריה. ואני בונה על זה הרבה. גיסא דאקוטה. והם הרבה בפרי הארץ, הם הרבה עושים בפרי הארץ. כן, אני יודע. אז... לא, במחשבה שנייה, למה אי אפשר ללמוד בחוץ? לא, אנחנו עושים את ה... זה אי אפשר בגלל הסרט, זה חשוק שמיים. לא, אני לא אוהב גם את ה... יבוא אנשים, זה לא מתאים. עכשיו ככה. עכשיו ככה. אז מה רציתי להגיד? הוא נפטר מסכן צעיר, הוא התחתן דווקא, הוא השאיר ילדים, הוא נפטר צעיר, לא משנה. אז איך הגעתי לרבו של כל הסיפור? אמרת שרבינוביץ', הבן של רבינוביץ'. אבל איך הגעתי לזה? שאתה לוקח את התורה שלו. אבל איך הגעתי לזה? כי אני אמרתי לך שהיינו את הרב אושר. אוקיי, אז רק אני אומר, שלושת ימי הגבלה, אבל אני נכנס להקדמות מילין, וזה. הקדומיס מילין. תסתכל בפנים. וואי, וואי, וואי. תגיד לי, וואי, וואי, וואי. הקדומיס מילין, ושואי שיסו, אבלו שוקינו, ארמונו שיסו. אומר לפני שאני מתחיל להגיד את עשרת הדיברות, זה או שזה עולה על הדברים שלו, על הפיוט שלו. שלפני שאני מתחיל לשיר את השיר שלי, אז אני לוקח רשות. כמו שכתוב שגם המלאכים מקבלים רשות לפני זה. וואו. בווה ויתרייס לס, תאפתח בנקשיסו, בבוראי דבוראי, בטוריה דלקשיסו. במילים שתיים, שלושה מילים, שאני אפתח בנקשותה, זה הכוונה שאני מפחד. ככה, ברשות של בורא עולם, ש... הבורא לא רק ברא את העולם, רק הוא נושא, מחזיק את העולם עד הסוף. עד הרגע האחרון הוא מחזיק את זה. גבירון עול מילאי, ולא סיפק פרישיסו, גבילי לרקיעי, קנאי חול חשוסו. בורא עולם יש לו גבורה אין סוף. ולא סיפק פרישיסו, זה לא שייך להגיד את זה אפילו, לא שייך לזה. אומר, גם אם כל הרקיעים היה מגביל, היה מקלף, וכל היערות היו עתים. אז היית יכול לכתוב הרבה. אז לא, אתה לא תתחיל בכלל להגיד את השבח של בורא עולם שזה אין סוף. דיו יילי ימי וכל מי כנישיסו, דיירי ירו ספרי ורשת מרשבוסו, גם אם כל הימים היו מדיו. וואו. וכל המים שבעולם היו מדיו. וכל הדיירים, כל הנשים של העולם הזה היו סופרים. והיו כותבים כל הזמן, לא היית מתחיל לכתוב את הגדולה של בורא עולם. זה הכל הכנה לעשרת הדיברות. עכשיו במילים האלה שאני הולך להגיד עכשיו, הרב שלי היה נופל על הרצפה פשוט. אוי אוי אוי. הוא לא היה בעולם הזה שהיה אומר את זה. עדה מורי שמיו, אוי ושרלית ביבשתו, אוי וכימל מויחידוי, וחפשי וחפשי סו.
גם אם היה כל זה, לא היה שייך להתחיל לכתוב את הדר, את היופי כביכול של אמרי שמיה, אבל הבית של השמיים, והוא שולט גם פה ביבשה, גם כן. והוא הקדוש ברוך הוא הקים את העולם לבד, בלי עזרה. חז"ל אומרים שהמלאכים לא נבראו רק ביום שני. כדי שלא יגידו שמיכאל היה מותח בדרומו וגבריאל מצפונו והיו עוזרים לו, אז לכן וחפשי וחפשיס, מה זה וחפשי וחפשיס? הכל אלים את זה שלא ידעו את הסוד של זה, יש בזה הרבה חוכמה וזה. איבלו לי שחללי ולו ששושיסו איבוסו קלילו דלייז ומשושיסו. הוא עשה עולם כזה יפה, עולם הזה, בעולמות העליונים, ולא, זה לא היה טריחה בשבילו, זה בשבילו כלום. ולו ששושיסו, זה שהוא שבת ושבת, זה לא שהוא צריך לנוח, זה עניינים גדולים הכל. ואיך הוא ברא את זה? ואת הקלילה באות קליל, שזה אות A. אות A זה הכי קליל להתבטאות. זאת אומרת, היי, ה-A זה האות הכי קל. וכל העולם הבא נברא ביוט, והעולם הזה נברא ב-A. דלת ממש שוטה. אז גם כן המילים האלה שאני הולך להגיד עכשיו, הרב שלי היה, וואו. אוי זמין כל עבידתי, ואחי אוי מי שיטו, אוי זי אוי יקור היה לי, עלי חירסי אי דשוסו. שהשם עשה את כל עבודה בששת ימים, כל העולם הזה נברא בששת ימים. וביום השביעי, אז מה שאומרים, אז הישב על הכיסא של המלוכה, זה יקור היה לי חירסי דשוסו, על הכיסא הכבוד. חיים אלף אלפין וריב אל שם ושיסו איכרת אותי נבואית לצפרין צגי ותרושיסו. שיש בשמיים אלפי אלפים חיילים, הצבא של הקדוש ברוך הוא מלאכים, עשרות אלפים, מיליונים שכביכול משמשים את השם. מה זה משמשים? הוא צריך שיעזרו לו? מה משמשים אותו? שהוא שולח אותם לעזור לעם ישראל. השם יכול לעשות את זה לבד, אבל אם השם יעשה לבד, זה יהיה אור גדול שאי אפשר לקבל את זה. לכן הוא ברא מלאכים. וכתוב, הוא אומר, חטאתי נבואית לצפרין, שבכל בוקר נבראים מלאכים חדשים. ממה נבראים? מהמצוות שלנו. סגי התרושיסן. תפא יקידין שרופין, קלילגה פשיטו, אוי תאי מדיס יאי בלוין, שסיקין מדישתו. שיש עוד יותר שרפים, שזה דרגה יותר גבוהה, שרפים, אז השרפים יש להם שש כנפיים. וידוע שהשש כנפיים מה זה? זה לא במושגים שלנו, זה במושגים גבוהים, זה השש מילים האלה של ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. שזה הכנפיים, זה הכוונה שהם עולים בדרגות עם השש מילים האלה. וואו. וכתוב שבגלות לקחו להם, שתי כנפיים לקחו להם. אז יש מחלוקת בקבלה איזה שתי כנפיים לקחו, עם כבוד מלכותו או לעולם ועד. תאה מדיתיה אבלון, זאת אומרת, גם המלאכים שמתחילים לשבח את השם צריכים לחכות עד שמקבלים אישור, אתם יכולים להתחיל. ועד שמקבלים אישור הם צריכים לשתוק. אנחנו, זה עם ישראל, יש לנו זכות לשבח כל הזמן. אבל המלאכים לא. כתוב שיש מלאכים שיכולים לשבח פעם ביום, ויש רק בלילה, ויש רק פעם בשנה, פעם בשמיטה, פעם ביובל. אנחנו יכולים חופשי. אז זה כתוב, אז הם צריכים לחכות. יקבלין דיין מדיין שובי, דלו וששתו, יקבלין יכול להרול, לסלו יסק דישתו. חוץ ממה שצריכים לקבל אישור מגבוה, אז גם כן אחד מהשני, גם כן, נותנים באהבה רשות זה לזה. זה לא כמו פה, בעולם הזה, רב אחר חושב, רב שהרב הזה לוקח לי את האנשים, לוקח לי, שם זה לא, למה זה משנה? כל אחד עושה את העבודה שלו, אז אחד נותן רשות לשני. ובעיקר, שאומרים, לסלוי סקדישתו, שאומרים שלוש פעמים קדוש, אז אומרים גם כן יקר מלא חולר, שמלא חול הארץ כבודו. קדוש, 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 השם צבקות, מלא חול הארץ כבודו. שהכוונה, השם נמצא לא רק למען השם רואים אותו, אבל בעצם הוא נמצא אותו דבר פה גם כן. ככל מנקודם שקאי, ככל מי נפישיסו, קריב מנקובי לגלגלין, מרואים ממין דבשוסו. שהמלאכים אומרים את הקדוש, אומרים את הזה שלהם, זה יש כזה רעש
שאומרים שזה בכל רעש גדול, אדיר וחזק, זה ככל מקדם שקאי, זה כמו הרבה מים, כמו גלים וזה, למח זה באמפו עין, כבר סגיר הקשתו, כל עשר דמשתלכין, זריזים משבוסו, ששולחים כל מלאך לאיזה שליחות, זה בשניות עושה את זה. מבוך עם בריך יקוראי, בכל לשון לחישיסו, מעשר בישכינתאי, דלצור ורשיתו, ואם כל חיל מרוימו, מקלצין בחששתו, ניר ומלחיסאי, לדוב דול הפרשתו, סדיר ובוין קדישתו, וחד חול פושעתו, סיימו דילולם, בו יפדו ישביעסו. זאת אומרת שכמו שהזכרתי מקודם, שברגע שנגמר הזמן שלו, הוא לא יכול לשבח יותר. ויש כאלה שזה פעם בחיים הם יכולים לשבח. במלאכים, תפקיד במלאכים, אחד הוא הולך. כן. תפקיד אחד, אז, כן. אבל אפילו אם הוא לא הולך, אבל לשבח הוא רק יכול פעם אחת. אז יש כאלה שלא רוצה להאריך בזה. עכשיו זה המלאכים, אבל עכשיו הוא עובר לעם ישראל, אנחנו חופשי. אתה יקרך סמטאי, חביבין דביקוותו, היה בידנילי חטיבו, בדנח ישקעתו. ואנחנו, שאנחנו החלק, כחלק השם עמו, יעקב חבל נחלתו, אנחנו חביבים שאנחנו קבוע מתי שאנחנו רוצים, אפשר בכל בוקר, בכל ערב, פעמיים באהבה שמה אומרים. אנחנו יכולים לדבר איתו חופשי. מתי שמתחשק לנו, מרים עם טלפון מדברים. אתה יודע, את זה לא הבנתי אף פעם. שמה? נדב, אתה הבנת את זה? שמה, שאנחנו... בגדול, במה שהוא נחשב בפשטות, הבן אדם הוא מעל המלאך. נכון. אבל אתה... אנחנו יכולים, אנחנו... אם אני בא באדם ואומר לך, תשמע, דבר עם השם. כן. איך... כמו תפילה. אבא, אתה... רגע, מה השאלה? מה השאלה? לא מבין את השאלה. אבל שאלה... מה השאלה? זה כתוב לך, אתה יודע, זה תפילה. רגע, מה השאלה? אני רוצה להבין את השאלה. הוא קשה. איך אפשר לדבר עם השם? התבודדות. מה בעיה לדבר? מה זה מה בעיה לדבר? הוא לא שומע? אני לא יודע אם הוא, ודאי שהוא שומע, הוא כל הריף שומע, אבל אם אני מדבר איתך, אז אני מדבר איתך. אוקיי. אם זה לא מעניין אותך, אז אתה אומר, תשמע, אתה סתם מדבר שטויות. איך אני יודע, איך אני יכול להתחיל לדבר עם השם? אני רוצה... אתה אומר, ריבונו של עולם, תעזור לי, יש לי בעיה כזו, בעיה כזו, תעזור לי. צריך, צריך, צריך. כיוון, צריך ללמוד את זה. נכון, לגמרי, לגמרי. לא, להיות דוקרי חפשי, לא. איך להיות חופשי? יש לך בעיה? אתה אומר, ריבונו של עולם, יש לי בעיה ככה. לא, אבל יש שיטה. השיטה קודם כל להגיד תודה. תודה, הוא אומר את זה כאילו שהרב אבוש מדבר על זה. הוא אומר אחר, תודה, תודה, על כל תורה, זה דברים שאני צריך להגיד תודה. ואחר כך לבוא לבקש, לא לעשות קודם. זה חזר אומרים את זה שצריך קודם, גם בעמידה תקנו ככה. לומדים את זה ממש רבנו, שמש רבנו קודם כל אומר, השם אלוקים אתה חילות, ואת חנן, אתה חילות עזרת לי, עכשיו אני מבקש משהו. זה נכון, אבל זה לא בעיה לבקש, מה בעיה לבקש? טוב, הפוך. לא לתכנן, לדבר חופשי מה יש לך, כמו אתה מדבר איתי, תדבר עם השם. מה, בן אדם... בשפה שלך, כן. בן אדם יכול לבוא ולדבר, תשמע... כן, תשמע, כן, תשמע, אני ככה, כן. על זה רבי נחמן מדבר על זה הרבה, כן? הפוך. אולי פעם אתה אומר אותנו את זה. כן, אני אעשה גם ככה, מתי שיש לי בעיה. אני אומר, בוא נשאל עולם, יש לי בעיות כך וכך, אתה זאת. אתה יודע שהחבר'ה שהיו לומדים, שאני שמע בימין משה, הוא היה מוציא אותם, רב אושר, היה מוציא אותם למטה, למטה, ילדים קטנים. הוא אומר, כל אחד ייקח שיח, היה מלמד אתם איך לעשות את זה, המלמד שלהם. כך שיחתי עם עצמך, אם אתה לא יכול להוציא מילה, רק תעמוד. ככה היה אומר להם, רק תעמוד, רק תעמוד. אבל יש עוד דבר, שגם אם אתה לא מצליח עם זה, אז יש עוד דבר שאני אלמד אתכם. מתי שאתה מתפלל את התפילה שלך, בבוקר, שחרית, מנחה ערבית, אומר תהילים, לא משנה מה, אז גם אם אתה לא מצליח להתרכז, לחשוב בדיוק מה כתוב פה, אבל בא לך תוך כדי תפילה מחשבות על הבעיות שלך, זה גם בסדר. גם אתה לא מכוון פירוש המילות בדיוק, אתה לא מכוון פירוש המילים בדיוק, רק בא לך תוך כדי תפילה על הבעיות שלך, שהשם יעזור לך, זה גם בסדר. זה בסדר גמור מאוד.
ממש בסדר גמור. אני רוצה ללמוד לדבר עם השם. לא צריך ללמוד, לא צריך ללמוד. הפוך, כשאתה לומד זה כבר לא טבעי. לא ללמוד, טבעי. טבעי, בהלכה. ריבונו של עולם, תעזור לי, יש בה כך וכך. אומר פשוט, אתה צריך ללכת שעה, בהתחלה שעה זה זמן קבוע, פחות או יותר, או אפילו לא, זה נגיד לזה, בשביל שיהיה לך את ההרגל הזה, ולא להוסיף, אם אתה קשה לך להוסיף מילה, רק תעמוד. אני אמר לך מה שאני אעשה, אני לא הולך על הכיוון הזה, דווקא אני, היה לי החבר הזה, זכרונו לברכה, שהוא גם כשיגל את השכל עם ההתבודדות, רבו שרו שרו שרו, הייתי הולך, אני לא התחברתי לזה, אני אומר לך דוגרי, אבל כל אחד בראש שלו, כל אחד משהו אחר, אני, מה שאני עושה, אני אומר לך מה שאני עושה, מרגיש בעיה, ישר פונה אליו, ישר על המקום פונה אליו, אבל גם מה, אני עוד דבר, אני תוך כדי תפילה, באים לי באופן טבעי הבעיות שלי, וגם על מה שאני צריך להודות, ועל מה שאני צריך לבקש, ואני מכוון על זה, תוך כדי תפילה. וחוץ מזה, יש בשומע תפילה, מותר להפסיק גם כן. לפני שאתה אומר, כי אתה שומע תפילת כל פעם עמך ישראל ברחמים, מותר להפסיק ולדבר בשפה שלך על כל הבעיות שלך. אבל גם איפה שאסור להפסיק, אתה יכול לכוון, ממילא אתה מכוון. זה לא לימוד, זה תרגול. צריך לתרגל את זה. כל אחד זה לא משנה איך אתה עושה את זה. התחלה היא קשה לפעמים. כי כל אחד בסגנון שלו. אחד עושה את זה ככה ואחד ככה, אבל לדבר עם בורא עולם, ואיפה שאי אפשר להפסיק בדיבור, במחשבה, אבל אתה מדבר חופשי, להרגיש חופשי, הכי חופשי איתו. הכי חופשי ולדבר איתו. וגם כשאתה אומר תהילים למשל, אתה יכול לכוון על משהו אחר. אתה אומר תהילים, אבל אתה מכוון על הבעיות שלך. אתה מכוון. לפעמים אתה שר ניגון, ואתה מכוון על הדברים, יש מנגינות בלי מילים. אז אתה שר איזה ניגון דביקות, ואתה מכוון על הבעיות שלך. יש כאלה עושים שלא נעים להם, קוראים את הטלפון, באוטו, כולם מדברים. והוא בכלל, כאילו, שלא חשבו שהוא משוגע. אז אבא, וזה, כאילו, מדבר על אבא, לא על הטלפון, לא לקח איזה פתרון, להתחיל לקחת טלפון, מדבר עליו. אתה שמעת אותי בשבע ברכות ששרתי, הרי לי מתקשר? לא שרתי זה שמה? זה שרתי את זה פה, פעם בהכנה לפסח, פה בשיעור בכולל. רוצים שאני אשאיר את זה? כן, כן. אבל נגמור, אז אני אבטא את זה, או שלא... מחר נגמור את זה. כן, מחר, כן, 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 יש לנו. אוקיי. אז אני אגמור עם השיר הזה, ומחר אנחנו נמשיך. כן, כן. בכל מקרה, מה שכתוב פה, אנחנו בפעמיים באהבה שמה אומרים, אז אני אשאיר את השיר הזה. זה השיר, אולי אתם מכירים, זה שיר חדש שעשו את זה בזמן האחרון, ביידיש, ועשו את זה לעברית גם כן, תרגמו את זה לעברית, שעושים את זה שבאים לציון של הצדיק, רבי רבי רבי, הרי אני מתקשר אליך, זה עשו את זה לרבי נחמן ושאר הצדיקים שבאים לקבע. ואני אמרתי, נשאיר את זה לבורא כל עולמים, אני מתקשר עם הקדוש ברוך הוא, אני צריך את הצדיק, הולכים ישירות. צריך צדיק גם כזה, לא קשור, אבל... אז אני אמרתי, איך מתקשרים לקדוש ברוך הוא? מתקשרים, זה קשר טלפוני, מתקשר. אז שאדם מתפלל, הוא מתקשר לקדוש ברוך הוא. זה באמת מקשר אותו. זה שהוא מספר על הבעיות שלו, זה מקשר אותו לשם. אז אמרתי, אבל צריך, זה העניין של תפילין, קשר של תפילין, זה הקשר. אתה רוצה שיעבוד הקשר? אתה רוצה לדבר? להתקשר, אתה צריך לעשות איזה קשר פה. ללחוץ איזה מספרים, כן? אז זה במיוחד בבוקר, זה כל הזמן, אבל במיוחד בשחרית עם התפילין, זה הקשר של תפילין, ואז אתה מדבר חופשי. ועכשיו בשבת לא צריך את זה. שבת זה כזה קדושה שזה עובד. כמו בעולם הבא שלא צריך שם טלפונים, בעולם הבא, אז בשבת זה ככה לא צריך תפילין. בשבת אתה מדבר חופשי. אז אבל מה אמרתי? אמרתי, מתי הבעיה כתוב, ולא ייראה בך ערבה דבר ושב מאחריך. אם אדם בפח הזבל בשטויות, אין קליטה. אין קליטה, ושב מאחריך. אומרים בענים זמירות, אומרים שם בשבת, פערו עליי ופרי עליו, כן? כי התפילין שלו עליי, אני שם בקריאת שבארבע פרשיות כתוב שם השבח של בורא עולם, ופרי עליו, השבח שלי כתוב בתפילין של בורא עולם, כתוב שם על השבח של עמך ישראל, מי כעמך ישראל, וקרוב אליי בקורי אליו. שהכוונה שמנחים תפילין, אז כל התפילות עולה למעלה. אבל בשבת לא צריך, כי בשבת זה באופן טבעי, באופן אוטומטי. אז אני עשיתי את השיר ובזה אני מסיים.
ריבונו של עולם, אנחנו מתכוננים לשבועות עכשיו. ריבונו של עולם, הריני מתקשר אליך. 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 פרו עליי ופרי עליו, וקרוב אליי וקורי אליו. פרו עליי ופרי עליו, וקרוב אליי וקורי אליו. ולא יראה בחרב הדבר ושב מאחריך, כי אז אין קליטה. אוי שבס קוידש, שבס קוידש, אוי שבס קוידש, שבס קוידש. פרו עליי ופרי עליו, וקרוב אליי וקורי אליו. פרו עליי ופרי עליו, וקרוב אליי וקורי אליו. וקרוב אליי וקורי אליו. יפה. התוכן של הניגון, שאנחנו מתקשרים עם השם על ידי התפילה, ובאמצע השבוע צריך את התפילין, בשבת וחג לא צריך את זה, אבל שאדם רוצה שיתקבלו התפילות, שהראש שלו לא יהיה בפח הזבל, כי אז אין קליטה. השם יעזור, זה באמת המסר של שלושת ימי הגבלה, שאל תקשו אלישע לא לחיות בפח הזבל. רק לחיות בחיי קדושה וטהרה, ואז הכל חופשי. השם יעזור, שנתקשר, שנוכל להתכונן למתן תורה. היום שיעור הרבה חידושים. אורך השם. עם המקווה בכלל, ידעתי ש... דבר גדול. מקווה ישראל השם, מושיעו בעת צרה. תחשוב על ה... זה מושיעו בעת צרה. מה אתה מתכוון לאבא, נגיד, אתה אומר... לא נשמע, לא נשמע, תיקותי לזאב בן אמרם נתן. שום דבר. ולפעמים שיש איזה יורצק של צדיק, אתה עושה לכבוד הצדיק גם כן איזה טבילה, יפה מאוד. השם יעזור, מקווה ישראל, השם חי בצרה, תעשה את המקווה, אז האמא שלך... הרב, אולי אין מחר ניסה לרק בבני... אין לי בעיה, דיברתי עם אשתי על זה, אין לה בעיה, אם אתם רוצים... אני לא יכול, אבל תיסו, תיסו, אתם לא תחכו. לא, נחכה ביום שאתה גם יכול. לא, איך אתם רוצים, אני אגב, תיסו, אבל אם היה לכם דודה, תיסו, כי אני מחר נוסע לקחת את אמא שלי, מביא אותה... אתה לא בא לשיעור מחר? לא, לא, מחר. אז אם אתה לא בא לשיעור, אז אולי נעשה את זה מחר. תיסו, תיסו, תיסו. אז אנחנו כבר לא... אני גם תופס רשמי, הייתי בלבון. אנחנו כבר לא נפגש בערב שבועות? רק אחרי שבוע? אחרי שבוע, כן. אז ביום שני בעזרת השם. כן, כן, בעזרת השם. בעזרת השם שנוכל לקבל את התורה כמו שצריך, בשמחה, ונזכה לכל הישועות. מסורת, מסורת.